בוקר טוב. בשבוע שעבר החזרנו את גלעד שליט חי ובריא למדינת ישראל. אני מבקש להודות לכם, חבריי השרים והשרות, על השותפות בהחלטה שקיבלנו. אלה היו שבועיים יוצאי דופן של התעלות ושל אחדות בעם, ועכשיו אנחנו ממשיכים לטפל במרץ באתגרים הרבים שלקחנו על עצמנו עם הקמת הממשלה לפני שנתיים וחצי. הממשלה מובילה כמה מהפכות גדולות. המהפכה בחינוך, שאת תוצאותיה החיוביות אנחנו רואים כבר בבתי הספר ובהשכלה הגבוהה באוניברסיטאות. היום אנחנו נכלול את ירושלים בתוכנית לעידוד לימודי ההשכלה הגבוהה לחיילים משוחררים, ובהמשך להכללה שעשינו לגבי עידוד הפריפריה. וכמובן המהפכה בכלכלה וברווחה. אנחנו אישרנו בממשלה לפני שבועיים את המסגרת הכללית של דוח טרכטנברג, ובשבועות הקרובים אנחנו נאשר בממשלה ובכנסת החלטות מפורטות שמטרתן להוריד את יוקר המחיה של השירותים והמוצרים שאזרחי ישראל משלמים עליהם. הפעולות שאנחנו, או ההחלטות שאנחנו נחליט, יורידו את עלויות החינוך לגיל הרך, יורידו את מיסי הקנייה ויהפכו את הדיור לזמין יותר.